ערב טוב עם ישראל היקר, האולפן הפתוח, כאן בערוץ 20, אולפני ערוץ 20 בירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה, שבוע חדש, תוכנית חדשה, זמירות ישנות. ככה זה בארץ ישראל, עם הפוליטיקה שלנו, עם היועמ"שים שלנו, ועוד לא מעט דברים. שנייה לפני שנציג את האנשים שאיתי כאן בתוכנית, החל מהיום, שעה ורבע, ביקשתם יותר, קיבלתם. אל תבקשו הרבה, כי אחרת אני לא אלך הביתה. אבל לפני הכל, חשוב לומר לכם שם, חברי הכנסת. אתם יודעים, אני, כשאני אומר חברי הכנסת, אני מדבר על בלוק הימין. כי מבלוק השמאל אני לא מצפה. רוב העם היהודי בוודאי לא בחר בהם, והנושאים שאנחנו מדברים עליהם, אתה לא מצפה מהשמאל שיעסוק בבגץ, אתה לא מצפה ההפך, אתה יודע בדיוק במה הם עוסקים. אתמול וגם היום חשפתי ציטוטים וחשפתי מה קורה סביב אחד מהתפקידים הבכירים בארצנו ומי שנמצא תמיד סביב ראש הממשלה. שלומית ברנע פרגו, היועצת המשפטית של משרד ראש הממשלה, היא נמצאת שם עוד מזמן, עוד מאולמרט. ולא משהו, איזה רכש של ראש הממשלה בנימין נתניהו שניסה במהלך הדרך גם להוציא אותה מהעבודה, אבל לא נתנו לו, כי אתה כולה ראש ממשלה, מי שואל אותך. ככה זה במדינת ישראל, אבל מה שמרתיח אותי באמת, ואני מנסה לשמור על קור רוח, זה אתם שם חברי הכנסת. ועכשיו בואו נעשה סדר. חוץ מחבר הכנסת שלמה קרעי, חוץ מחברת הכנסת מאי גולן, אף אחד, ואתם מדברים איתי הרי, אתם כותבים לי, וואו, איזו פרשה חמורה, כתבתם לי, אתם יודעים הרי על מי אני מדבר. אבל אף אחד מכם, מתוך ה-58, אני לא כולל את אורלי לוי בתוכו, מתוך ה-58, אף אחד מכם לא צייץ, לא כתב, לא אלא פוסט, שום דבר, לא מבקש חקירה על חשיפת הקלטת הזאת שבה מככבת שלומית ברנע פרגו. קלטת שבה שומעים היטב איך היא ובין שיח נוסף ומוכר, מישהו מרכזי, תופרים יחד את ראש הממשלה בנימין נתניהו. איך היא מעלימה מידע ממבקר המדינה, בקולה, בקולה, לא קול של מישהו אחר, לא דומה, קולה, מעלימה מידע ממבקר המדינה. איך היא מספרת לבן שיחה, הנה אני מגלה עוד דבר, כבר הייתי במשטרה, ושני מדברים על כך, הם יודעים שהולכת להיפתח חקירה, 2010, הם יודעים, והם ממשיכים יחד לבחוש ולבחוש ולבחוש, לתאם עדויות, העיקר שאנחנו שנינו נצא סבבה, נצא בסדר. ואתם חברי הכנסת, מה אכפת לכם? משכורת, ראשון לחודש, אולי חמישי, לא יודע, מה אכפת לכם? מה אכפת לכם? הכל דופק, יש נהג, יש רכב. מה אכפת לכם? שמים קצוץ על הבוחרים, לא מעניין אתכם, לא שלומית, לא מנדלבליט. בליכוד, לפעמים פה ושם מישהו ככה מצייץ, אומר משהו, ימינה? זה בכלל נהיה השמאל החדש. לא רואה אחר, אני לא יכול להסביר את זה אחרת, אם אתם מילה לא אומרים על מנדלבליט, אם אתם לא דורשים חקירות, ואם אתם לא דורשים לחקור את הפרשה הזאת, את הפרשה הזאת של שלומית ברנע פרגו, אתם לא דורשים, ואתם יודעים, הרי חלקכם שוחח איתי וראיתם את הפרסומים. ראיתם שהקלטות האלה נמצאות בידי המשטרה מאז 2018, הקלטות האלה. ושלומית ברנע פרגו הייתה במשטרה על הקלטות האלה. הקלטות האלה נמצאות גם אצל מנדלבליט, נמצאות גם בפרקליטות. טוב, עכשיו מנדלבליט זה הכל ביחד, אבל הן נמצאות שם. ופתאום, רגע לפני שהקלטות היו במשטרה, לשלומית ברנע פרגו הייתה אמירה וגרסה באשר לבית ראש הממשלה. נקייה, אין בעיה. אחרי שהקלטות האלה הגיעו למשטרה, פתאום הגרסה שלה השתנתה. למה? מישהו הכריח אותה? מישהו נתן לה חסינות? מישהו צירף אותה אולי לכאורה למעגל תפירת התיקים לראש הממשלה בנימין נתניהו? איפה אתם חברי הכנסת? זה לא מטריד אתכם? זה לא מעניין אתכם? תתביישו, אתם לא שווים את הקול של אף אחד. אם כך אתם מתנהגים, אתם לא שווים את הקול שלנו. נקודה. אני לפעמים אומר בשביל מה אני חושף. הרי אתם יושבים כמו בובות, מה אכפת לכם? בודקים אם נכנס בחשבון הבנק, אם נכנסה המשכורת, אם הנהג הגיע בזמן, אם עוצרים בדרך לקפה, הכל סבבה. שלושה עוזרים, מחליפים, לא מחליפים, עושים מה בא לכם. משכורות בשמיים, על מה? על כלום. על כלום. לא ראיתי אף דג שמקבל משכורת כזאת. תראו לי דק שמקבל 1,000 שקל, אתם מקבלים עשרות. תתביישו, תתביישו לכם, כי אנחנו כאן נאבקים למען המדינה, למען הארץ שלנו. כל הדברים האלה מובילים סבו של דבר לבגץ, לשחיתויות, לכל הדברים שקורים, ואתם מה? כלום, שום כלום. אתם פשוט דגים,
לא רוצה לומר את המילה דגים מסריחים. מתן פלג, ערב טוב. ערב טוב, לך ולצופים. אני שם לב שכל פעם שאתה בא, יש לי איזה מונולוג ארוך, משום מה, זה כנראה אתה מרים לי. אני מזועזע מהדברים שאתה אומר, באמת. עם שני הדברים, כן? מהשחיתות המוסרית והערכית והפלילית, לכאורה, של היועצת המשפטית של ראש הממשלה, וכמובן, זה שנבחרי הציבור ממלאים את פעם מים ולא עושים עם זה כלום ולא מדברים על זה, בסוף שניהם זה שני גורפים חזקים לבטן. השחיתות האלה של אנשי הצדק, אומרים צדק, צדק, תרדוף, פעמיים אומרים צדק, צדק, והנה זה לא קורה. ודבר שני שנבחרי הציבור, קשה להתמודד עם זה. אני מקווה שבמהלך התוכנית ננסה. אולי יתחילו קצת להתעורר, עורך דין אילן ציון, אתה ראית כבר לא מעט דברים בחייך, אתה רואה את זה בבג"ץ. ישבנו לפני התוכנית, הראיתי לכם כמה דברים שלא הכל מכירים כאן, ואתה גם ראית שם את הדברים המטורפים האלה שמתרחשים כאן. וכאילו כלום, אתה יודע, אנחנו מדברים, וסבבה, הכל בסדר. אני חייב לומר לך שאני לא מופתע. אני חושב שמה שהצופים רואים כרגע, ומה שאתה חושף, רק מוכיח עוד פעם את העובדה שראש הממשלה בכלל לא שולט במדינה. אנחנו נדבר על זה, נראה עוד ועוד תופעות כאלה בתוכנית הזו. אבל רבותיי, כל הבחירות זה שקר. אנחנו לא מצביעים בכלל למנהיגים האמיתיים של המדינה, אתם צריכים להבין. אנחנו מצביעים בעצם למישהו שהוא בובה, ולכל השרים שהם בובות, וחברי הכנסת שהם גם בובות. תראה, חברי הכנסת שהם יושבים ושותקים כרגע, הם יודעים כנראה שהם פשוט מפחדים, כי הם יודעים איפה הכוח האמיתי. הכוח האמיתי הוא במערכת המשפט. לכן הם לא מגיבים למה שאתה עושה. אתה יודע, אבל גם בובה, כן. אפשר להפעיל אותה בתיאטרון. אז אני מדמה את הבובה הזאת של חברי הכנסת, ואנחנו מפעילים. אבל גם זה לא פועל, כלום לא פועל. אלה גם בובות פחדניות. הנה, יש לנו שני חברי כנסת שראינו את קארה ואת מאי גולן, הם אנשים שבאמת עושים, ואחרים יושבים, שותקים ולא עושים דבר, נכון? על מה שאנחנו רואים. אבל תראה, מה שאנחנו רואים פה זה דברים שהם פשוט מטורפים ומזעזעים. זה פשוט מזעזע, אין לי פשוט מילים מה להגיד לך. תראה, זה שראש הממשלה נרדף על ידי היועמ"שית שלו, צריך להבין. היועמ"שית שלו, זו שצריכה להיות כביכול כמשרת אמון, לפי החוק הקיים, פסיקה שיצר בג"ץ, היא בכלל אי אפשר לפטר אותה. רוב האנשים שיושבים בלשכת ראש הממשלה הם בכלל אויבים שלו, אתה צריך להבין, זה נשמע עזוי, אבל זה המצב. ראש הממשלה בכלל מוקף באויבים כל הזמן. רודפים אחריו, מחפשים אותו, תופרים לו תיקים. אני אומר לך, תקשיב, האיש, קודם כל, אני לא היה לי שום ספק מהרגע הראשון שנתניהו צריך כשלג. אני אומר לך את האמת, ולא בגלל שאני דווקא אוהד או מעריץ אותו, לא חשוב מה. אני אומר את זה כעורך דין, כמישהו מסתכל מהצד. ואלה שרודפים אחריו, אני אומר לך, הם מושחתים למושחתים. והסיבה שהם עושים את זה, כי כל הכוח אצלם. תדע לך, הכוח הוא משחית. ולכן העם הזה יצטרך להתעורר ולסלק אותם. פשוט לסלק את כל הפרקליטים האלה. אני גם מודיע לך, חד וחלק, וגם לכם הצופים. בהקלטות האלה שבה מככבת שלומית פרגו, שלומית ברנע פרגו, ראש הממשלה לא מכיר שום דבר מהמידע שהם מתעסקים בו. בבית, כל הדברים האלה. הוא לא מכיר בכלל, הוא לא... אתם רואים גם משם, מתוך הדברים האלה, שזה לא מוביל אליו בכלל, כל הדברים האלה. ושם, איך לתפור, יודעים שתיפתח חקירה, יודעים שיהיו עוד דברים, תצלמי את זה, תעשי ככה, הכל ייחשף. חברים, הפרשה הזאת... תאמינו או לא, גדולה מפרשת מנדלבליט. הפרשה הזאת גדולה מפרשת מנדלבליט. ובועז, אתה תראה הגנה מוחלטת של המערכת המשפטית. היא כבר קיבלה. היועצת המשפטית הזאת. היא כבר קיבלה הגנה, 2018 בדקו, וזה שקט, מוסתר. שום דבר, גם המשטרה תגנה, כי המשטרה שותפה בסיפור הזה. חשוב מאוד להבין. כן, עכשיו... אין מה לסמוך על המשטרה, המשטרה זה החבר'ה האלה גם. תספור את זה באמת מתמטית. ב-25 שנים היו 19 בדיקות משטרתיות על נתניהו. 19 בדיקות. אתה צריך לחשוב שזה כל כמה שנים יש לך בדיקה, בתדרים ממש אדירים. הבעם צריך כשלג, עובדתית, הרי היו מוצאים משהו כבר לפני כן. עכשיו, אתה פתאום אומר לעצמך, מה קורה פה? יש לך פה ראש ממשלה שנבחר הציבור, נבחר הציבור, ונבחר הציבור נמצא תחת מתקפה יומיומית מבפנים. אפילו היועץ המשפטי של ראש הממשלה, היא נגדו, היא נחשף. וכל אחד הוא נגדו. כן, גם בקלטת, היא מדברת על כך שהוא לא מתנהג אליה יפה. כאילו, מה זה, מסעדה עכשיו? תגידו לי, מה זה? זה, אגב, הבדל הגדול בין ארצות הברית לישראל, תמיד אומרים, הדיפ סטייט, כן, זה משהו שבא הרי מארצות הברית, המושג הזה, אבל דיפ סטייט, הכוונה למדינת עומק, מדינה במחשכים. מי שמנסה לנהל את נבחרי הציבור מאחורה, רק בישראל, זה מהמקפצה. זה מול כולם. אף אחד לא מתבייש. אף אחד לא מתבייש להילחם בנבחרי הציבור. אבל בסוף, זה בציבור.
כי בסוף אתה הלכת לקלפי, ובועז הלך לקלפי, ואני הלכתי לקלפי, ומיליוני אנשים הלכו לקלפי, כדי לעצב את מדינת ישראל. ואנחנו לא מקבלים את מה שאנחנו רוצים, וזה מסוכן, זו שלילת הדמוקרטיה הבסיסית ביותר. רגע, לפני שאילן תמשיך, יפה ניסני כאן שואלת, מדוע אני לא חושף את השם ששוחח עם שלומית ברנע פרגו? זה יגיע, כל דבר בעיתו, הכל מתוכנן, הכל מסודר, לא לדאוג. אנחנו לא מסתירים מה שלא צריך להסתיר. אנחנו לא משטרה, אנחנו לא פרקליטות, אנחנו לא יועץ משפטי לממשלה, אנחנו אומרים את הדברים, מביאים אותם בפני הציבור. הזיה, הזיה שהאישה הזאת נמצאת בתפקידה. עוד מעט אנחנו נצא להפסקה, ואחרי ההפסקה נשמע, נראה ציטוטים מתוך הקלטת הזאת, חלק מהציטוטים, ועוד יהיה המשך. הפסקה קלה, ואנחנו... האולפן הפתוח, חזרנו עדיין בהפסקה, גם לא ראיתי שום ציוד של מי מהדגים. לוקח זמן לעלות עד שנזרוק להם אוכל אולי למעלה, אולי, גם זה לא תמיד עובד. לפני שנראה את חלק מהציטוטים, מהקלטות, של, שבה מככבת שלומית ברנע פרגו, אני חייב כאן, בלי להגיד שמות של מי של הכותבים, אבל אני חייב לענות על זה, כי לא מעט כאן כותבים, למה אתה לא מפרסם כבר את הקלטת, שלא יוציאו לך שוב צו איסור פרסום. חברים, הסברתי... טריליון פעם, אני יודע איך אומרים, כל כך הרבה פעמים אני אסביר עוד פעם, למי שלא הבין. אף פעם לא הוציאו לי צו איסור פרסום. בפרשת מנדלבליט היה צו קיים. היה דיון נוסף, הצו נשאר. עוד לפני שחשבתי וידעתי בכלל שיש קלטות. שימו אותה, תבינו את העניין הזה פעם אחת ולתמיד. אף אחד לא הוציא לי או בגללי צו איסור פרסום. אם לא הבנתם, אני חוזר שוב, הצו הזה היה קיים שנים קודם, הוא כל הזמן מתחדש. לבקשת אשכנזי את מנדלבליט, זוג ניגוד העניינים. כך זה עובד. בפרשה הזאת, אתם אומרים לי, שלא יוציאו לך, אבל כבר פרסמתי את הציטוטים אתמול והיום. פרסמתי, חלק כבר פורסם. לפרסם עוד, אין כאן עניין לצו איסור. פרסום זה פרשה שונה, דומה בהתנהלות, שונה בתוצאות. מבחינת בית משפט, לא מבחינת ששניהם היו צריכים ללכת הביתה, בתוצאה הזאת, דומה מאוד. אז בואו נראה. את שלומית ברנע פרגו, שמנהלת את, בעצם את העניין המשפטי שם, משרד ראש הממשלה, ומה לעשות? על פי ההתנהלות, על פי הקלטת, חותרת שם מתחתיו, כבר במשך שנים, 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 שנים. הנה כמה דוגמאות, בוא נתחיל. הדובר ששמו כרגע אנחנו שומרים במערכת, בהמשך יחשף, אומר לה, סליחה בקלטות כך, את הולכת למבקר המדינה, ומקבלת הגנה. זה הכל. עכשיו, ברגע זה, את במצב שאת זכאית להגנת מבקר המדינה. כך הוא אומר לה, שלומית ברנע פרגו עונה על הדובר הזה שמדבר איתה, זה נכון. ואז הוא ממשיך, כחושפת את זה. את תקבלי הגנה כי את חשפת את זה. כך הוא אומר לה ומשדל אותה. והיא עונה לו, והייתי אצל מבקר המדינה השבוע. הנה, אני מספרת לך, הייתי אצל מבקר המדינה, יונה לו. ואז אותו דובר, תפקיד בכיר, אומר לה, אל תגידי לו כלום. ואם מישהו רוצה רק להבין בין השורות, תשאירו רגע את הזה, עוד לא סיימתי, ואם מישהו רוצה להבין בין השורות, האיש הזה שאומר, אל תגידי לו כלום, זה לא בן אדם שמנסה להסתיר את ענייני נתניהו. זה בן אדם שפעל נגד נתניהו ולא נוסיף יותר. שלומית ברנע פרגו עונה לו, לא אמרתי לו כלום, לא אמרתי לו כלום, אבל הוא אמר לי שהוא מבקש פגישה אישית איתי, כי אנחנו, וכאן יש כמה מילים לא ברורות בהקלטה, יש לי קשר טוב איתו. אני לא ממשיך את כל הסיפור מסביב, הם מדברים כאן כל מיני עניינים, בהתנהלות של הבית, כל מיני דברים, מותר, אסור, יש דברים שהמלצנו ככה, המלצנו אחרת, נעזוב את זה. בואו נתקדם הלאה. ונראה איך שלומית ברנע פרגו מספרת לו על עבירה פלילית לכאורה, חדירה למחשוב. תראו למי, למעם, מס ערך מוסף. כך זה עובד אצל הגברת, עורכת הדין שהיא יועצת המשפטית עד לרגע זה, של משרד ראש הממשלה. עבירה פלילית לכאורה. יש שם חברה, כך היא אומרת, למשל חברה שעושה להם עבודה בבית, הוא היה חוקר מצח אסי. אותו דובר שאיתה בקלטת, שואל אותה, אסי הוא שלך? איך זה מזכיר לי את מנדלבליט כזה? שלך, שלו?
שלומית ברנע פרגו עונה, כן. כן, כלומר הוא שלי. הדובר שואל, הוא עורך דין? פרגו עונה לו, המתמחה שלו. ואז היא אומרת את המשפט הבא, בקולה שלה. היה חוקר מצח, בקיצור הוא נכנס, אל תיקי מעם, קבלן מעם, תיק מעם שלם. חברים, זה קמצוץ ממה שאתם רואים כאן מהדברים שבקלטת. יהיה עוד המשך בעניין הזה, אבל כאן אתם רואים לכאורה, אני תמיד מוסיף לכאורה, למרות שאין פה הרבה מה להבין או לא להבין, התנהלות בעייתית, התנהלות של מי שנמצא בתפקיד יועץ משפטי במשרד ראש הממשלה, לא יכול להיות בתפקיד הזה, נקודה חד משמעית, בדיוק כמו מנדלבליט, שניהם היו צריכים יד ביד לעוף משם, מזמן. צריך להבין שיועצת המשפטית של ראש הממשלה היא לא כפופה לראש הממשלה. הוא לא יכול לפטר אותה בכלל, היא כפופה ליועץ המשפטי לממשלה, שהוא המנהיג האמיתי של המדינה. ראש הממשלה למעשה כבול בידיו. צריך להבין שבבית של ראש הממשלה יושבים השליחים של היועץ המשפטי לממשלה ושל בגץ, שהם עוקבים אחרי ראש הממשלה, כמו שמתן הזכיר עכשיו, פותרים עליו אינסוף חקירות, רק ככה כדי להמשיל, אני רוצה להסביר את זה לציבור במושגים שהם יבינו. זה בערך כמו שיחליטו לשים לכם על הבוקר במחלקת משטרה, שתיסח לכם כל היום מאוטו ותרשום כל עבירת תנועה. אתם תוך יום-יומיים כבר אין לכם רישיון. אז הנתניהו עושים את זה שנים על גבי שנים, עוקבים אחריו, אנשים שליחים של מערכת המשפט, זה מה שאנחנו רואים כאן כרגע. חודרים להסתבר תוך הפרת חוק המורה לתיקי המעם שלו, אוספים עליו מידע, הכל יתפור לו תיק. תקשיב, זה צריך להיות זעזוע אדיר. אם היינו עכשיו ארצות הברית, עכשיו היו מעצרים בכל מערכת המשפט. ברוב המדינות המתוקנות בעולם. יש לנו רק בעיה קטנה. המשטרה כבר בידיים שלהם. לכן המשטרה לא תעצור אותם. זה מה שקורה פה כרגע. זאת גם הבעיה, עכשיו, במשל שעכשיו אתה אמרת, גם צריך להוסיף שתאר לך שגם השוטר, הוא גם נכנס איתך לתוך הבית. כלומר, ביתו של האדם, זה קודש הקודשים שלו, זה המקום שלו. עכשיו, האנשים האלה, היועצת המשפטית של ראש הממשלה, ומנדלבליט, אלה בסך הכל אנשים שהם חיים, בסוף הם חיים איתו, הם נמצאים איתו במבצר. כלומר, אין לו לאן לברוח, הוא כל היום נרדף. כשאומרים על נתניהו שהוא כל הזמן חש נרדף, הוא צודק. הוא באמת נרדף. הנה הוכחה, הוא כל הזמן נרדף. נרדף כל הזמן. אגב, זה באמת, זה פשוט לא יאומן באמת, כי אתה אומר עוד פעם, אני חוזר למה שאתה אמרת, לצח כשלג, עצם העובדה שעד היום הוא שרד על הבדיקות האובססיביות האלה. תחשוב כמה צח הוא צריך להיות. כמה צח הוא צריך להיות בשביל לעבור את האנשים האלה? פשוט לא יאומן. שחוקרים עליו מהבוקר עד הערב בתוך הבית שלו. בטח. חודרים לו לתיקים ומחפשים כל דבר. ועוד משהו ממש קשה לשמוע את משהו שאתה אמרת, זה שבאמת אותם אנשים, אותם אנשי משפט שאמורים לייעץ לו, הם גם לא כפופים אליו. הם כפופים למעשה ליועץ משפטי לממשלה, שיכול מאוד להיות, אנחנו מגלים את זה כל יום מחדש, עד כמה היה לו אינטרס גם להפיל את ראש הממשלה. כלומר, כולם עובדים נגדו. צריך להבין, אגב, מתן, זה לא רק האינטרס של היועץ המשפטי לממשלה. היועץ המשפטי לממשלה הוא החייל של בגץ. בוא, אנחנו צריכים להבין, כשתוקפים את נתניהו, ואתה יודע, אני, בוא, אז הרבה פעמים אני, אנשים לא מבינים למה אני כל הזמן מגן על נתניהו. אני רוצה להסביר גם למה, לציבור, לכל אלה שתוקפים אותו, מימינה ועוד מקומות אחרים. נתניהו, הוא נתקף על ידי המערכת השלטונית האמיתית, על ידי האליטה הזו ששולטת עלינו. הוא בעצם מייצג את העם למעשה. כשתוקפים אותו, תוקפים אותנו. נכון. כל המאבק הרגע זה בין העם לבין האליטה שולטת דרך מערכת המשפט. ולכן אנחנו מצווים, אני אומר, מצווים, להגן עליו כי הוא זה אנחנו. מה גם שהוא באמת צריך כשלג. במקרה שלו באמת אני אומר, הוא לא עשה דבר, שום דבר. ולכן, דרך אגב, נכון. דרך אגב, על התיקים שלו, אנחנו נדבר על זה במשך היום, זה לא יאמן, אבל דברים, קודם כל במקרה שלו אין שום דבר ומנענים על הכתב אישום. מקרים אחרים שהם לא חמורים, הם סופר סופר חמורים, המשטרה בכלל לא פותחת בחקירות ונדבר על זה. ברור, זה איפה ואיפה הזאת. ועכשיו ההתקפה הזאת, כמו שאתה אומר, זה התקפה עליך כאזרח. ולכן אם אתה באמת ענייני, אתה אומר, זה לא משנה אם אני תומך בנתניהו ברמה הפוליטית, כן או לא, אלא זה נבחר ציבור דמוקרט, ואני לא מוכן שמערכת משפט תפיל אותו. בדיוק מה שאמרת. זה כולנו צריכים לתמוך בו, גם אנשים שמצביעים לשמאל, לציוני. נכון. ממרץ אני לא מצפה, אבל כל מי שנמצא מימין למרץ, אני מצפה שיתמוך בנתניהו וידרוש פה חקירה יסודית פה. בסופו של דבר, הדברים יום אחד עלולים גם להתהפך. אנחנו צריכים להגן על הדמוקרטיה שלנו, ועכשיו, גם כשתוקפים את הצד שלנו, אני צריך לזכור, זה יכול לקרות בדיוק הפוך. לכולנו אני אומר. נכון. טוב, חברים, אני יודע שיש לכמה שצופים פרטנר וכאלה שאומרים שיש להם תקלה בטלוויזיה. אתם יכולים בינתיים, עד שזה יסתדר, לצפות או באפליקציה או בפייסבוק, לראות את התוכנית, גם הסרטונים שלכם, חברים. תפרטו לנו גם בפייסבוק איפה יש לכם את התקלה, שאני יודע בדיוק, כי ראיתי כאן מישהו שכתב בפרטנר.
בינתיים, חברים, בואו נראה את הסרטון של יהודית בזק מכוכב השחר בנושא תוכנית המאה של טראמפ. הנה. שלום בועז וערוץ 20 וכל המאזינים. אני רוצה לדבר על תוכנית טראמפ. מנסים למכור לנו את תוכנית טראמפ כהזדמנות המאה, כשבעצם מדובר על תכמון, על ניסיון לשדוד מאיתנו את המולדת שלנו. מדובר על תוכנית ועל הסכם שהוא מכריכה לכריכה מדבר על הקמת מדינה פלסטינית בלב מדינת ישראל. הדבר הכי הכי חשוב עכשיו זה להגיד לא לתוכנית טראמפ. כל הניסיונות למכור לנו ריבונות דרך זה הם תעמולה שקרית, הם שקר וכזב. כולם יודעים וכל מי שיסתכל בתוכנית יודע את זה. מה שכתוב שם זה שהתוכנית מעידה על עצמה שהיא המשך של הסכמי אוסלו. תדברו ברור. די ומספיק עם הסיבונים. תדברו ברור. לא לתוכנית טראמפ. מה שבטוח שיהודית בזק מכוכב יעקב מדברת מאוד ברור, מתן. אז אני חולק עליה, במחילה. אני חושב ש... זו התוכנית? תראה, אני חושב, תראה, קודם כל בוא נסתכל רגע במבט היסטורי לשנייה אחת. עוד מוועדת פיל, כן, התוכנית הכי גרועה שהוצאה לעם היהודי אי פעם, 1936, בדרך כלל היהודים, בדרך כלל התנועה הציונית, בדרך כלל היישוב הציוני בארץ ישראל, אמר, בוא נקבל, בוא נראה, ולאט לאט נתקדם. עכשיו, וזו הייתה תוכנית מאוד מאוד גרועה, אחרי שעוד חשבו בסן רמו שקבל את שני גדות לירדן. עכשיו, בתוכנית טראמפ צריך להבין שהדברים הם באמת על השולחן, אבל מבחינת תיאורטית הפלסטינים ככה, כדי שבכלל יתנהל מסע ומתן, הם צריכים לקבל את העובדה שיהודים התפללו בהר הבית, שעזה תפורז, שהחמאס יפורק מנשקו, כלומר, אלה תנאים שאין שום סיכוי ממילא, וגם ש-50 מיליארד דולר שאמור כאילו להגיע לרשות הפלסטינית, לא אמור להגיע דרך הרשות הפלסטינית עצמה, אלא לגוף שהוא חיצוני. כלומר, זה מחיקת הרשות באופן טוטלי. כלומר, זה התנאים הראשונים בכלל למסע ומתן. ומה שאני אמרתי עכשיו זה לא פרשנות, זה מה שכתוב. לכן, וגם אני לא ראיתי דיין שום מפה שעובדתית אמרו, זאת המפה של תוכנית המאה. אבל כאשר אלה תנאי הפתיחה של הפלסטינים, לעניות דעתי, עדיף שהתנועה הציונית בישראל, שהיהודים בארץ ישראל, ימשיכו עם הקו של בוא תן לי להחיל ריבונות, ואחר כך גם, אחר כך נראה, כי בוודאות הערבים ממילא התנגדו, גם ככה הם יהרסו לעצמם, ואנחנו לא צריכים להרוס, לא צריך לעשות להם מילה לפני אילן, הקטע הזה של בוא תן לי, מה זאת אומרת, תן לי, זה שלי, למה אני צריך שמישהו ייתן לי? וזה אני תמיד על הנקודה הזאת... אז אני אענה לך. אני על הנקודה הזאת תמיד רב. כבר לפני 300 שנה כבר היה צריך לעשות את זה. לא זה נכון. אבל, תראה, אתה צודק, וגם קצת מקטין. מה הכוונה? בוא, אברהם אבינו, ברוך השם, הוא קיבל את האדמה הזאת מריבונו של עולם. מה זה פרשת לך לך? קיבל את זה מהבוס. אבל בתמרת המכפלה הוא קנה בכסף. כלומר, מבחינת תורת יתוך הרכת, יכל ללכת לפרון החיתי ולהגיד לו, תשמע, תלך מפה. אני קיבלתי את האדמה מלמעלה. אבל הוא קנה את המעבה. הוא יהודי טוב, קנה, מה אתה רוצה? הוא כיבד גם את החוק של בני האדם. ולכן, מערת המכפלה נקנתה וירושלים ושכם, ויש מקומות שאנחנו קנינו בכסף כדי לכבד את החוק של בני האדם. עכשיו, צריך להבין בסוף שגם מעצמות העולם זה פקטור חשוב, ולכן אני הייתי משחק את המשחק, מכיל ריבונות, ואומר, בוא נראה אותם באמת, הרי הסיכוי שהמוסלמים ייתנו ליהודים. אבל לפי כל מה שאתם אומרים, אילן, לפי כל מה שאומרים, אם טראמפ לא היה עכשיו, לצורך העניין, לא היינו מכילים ריבונות. תראה. אנחנו לא משחקים את המשחק. תראה, פה הבעיה שלי. אבל שמונה שנים של אובמה... מה זה משנה? אבל שמונה שנים של אובמה לא יכלו... אז עוד פעם, אבל אם לא היה טראמפ, לא היו מכילים ריבונות היום. זאת הקלה של המחנה הלאומי. גרוע. נכון. זה בדיוק הנקודה. אז בוא אני אומר לך, ואני הולך קצת להפתיע פה, כי אני הולך לתקוף את זה בכלל מזווית אחרת, אוקיי? אני חושב שלכולנו, לעם ישראל, יש איזו ראיית מנהרה. מכירים את המושג הזה? שכולם ככה, יום אחד היה להם איזשהו מושג בראש, וכולם רצים אחריו, ואף אחד לא מסתכל למינה ושמאלה. כולם מדברים על מדינה פלסטינית. חלק אומרים בעד זה טוב, חלק אומרים זה נגד. אז אני הולך להגיד לכם שיש דבר שלישי. זה נכון שבסוף לא תהיה ברירה, ואולי יצטרכו פה שתי מדינות לשני עמים. אבל יש רק דבר אחד ששכחנו בסיפור הזה. אנחנו, המדינה הפלסטינית שמציעים לנו עכשיו, זה לא שתי מדינות לשני עמים. זה שתי מדינות, זה מדינה אחת לפלסטינים, ומדינה אחת ליהודים ופלסטינים. בואו רגע נעשה סדר. זה לא יקום ולא יהיה.
אם אנחנו ניפול למלכודת הזו ונסכים להקים מדינה פלסטינית רק לפלסטינים שיהודה ושומרון ועזה, והפלסטינים שנשארו איתנו משנת 48 פה בצד שלנו יהיו איתנו, חבר'ה, אנחנו גמורים. זאת אומרת, כל פתרון עתידי לשתי מדינות לשני עמים, עכשיו אני חוזר כמוך על 1947, 29 בנובמבר 47, האום, זוכרים את ההחלטה שלה? אותה החלטה מפורסמת והיסטורית, 33-11, הקמת מדינת ישראל הייתה הקמה של עוד מדינה, מדינה לעם הערבי, אוקיי? יהודית וערבית. זה מה שצריך להיות פה. לא רק מדינה, המדינה הזאת תהיה מדינה של יהודים, והמדינה השנייה תהיה מדינה של כל המוסלמים והערבים. עכשיו, אנשים יגידו לי, רגע, זה לא אפשרי, זה בלתי אפשרי, זה לא נכון. זה כן אפשרי. פשוט הרגילו אתכם עם השקר הזה שזה לא אפשרי. אני קודם כל אומר שכל מדינה שתקום צריכה קודם כל להיות בועז על בסיס פרסונלי בכלל. זאת אומרת, כל המוסלמים והערבים משתייכים אליה, כל היהודים משתייכים אלינו. איך נעשה את הגבולות בדיוק? נדון בדבר הזה. זה יהיה קצת מורכב ומסובך, אבל זה כבר מורכב ומסובך מ-1947. אנחנו צריכים לשנות, רבותיי, דיסקט. אנחנו לא יכולים לפתור את הבעיה הזו בלי לפתור את נושא ערבי ישראל. כי מי זה ערבי ישראל בכלל? אלה ערבי ארץ ישראל, אותם ערבים שתקפו אותנו יחד עם החיים הפלסטינים מעזה ומיהודה ושומרון, תקפו אותנו ב-30 בנובמבר 47, תקפו אותנו וניסו להשמיד אותנו. אגב, אז עכשיו הם בצד שלנו, יופי, מה, הם נהיו עכשיו אוהבי הרצל? ברור. מה, אנחנו לא מבינים? נכון, הם אזרחים שווי זכויות, אבל הם עדיין, בבסיס שלהם זה עם, עם נטייה הפוכה משלנו. אני אומר, אנחנו צריכים לשאוף כולנו, כל היהודים בארץ ישראל, להיפרדות תוך כבוד הדדי. מכל המוסלמים והערבים, וחיים זה לצד זה, זה הפתרון שצריך להיות. קודם כל, אני חייב להגיד לכם ששניכם מקבלים יופי של תגובות מפרגנות בפייסבוק שלנו. מה איתי? מה אני? איזה? טוב, אותך זה ברור, זה טוב. הפסקה קלה, חברים, אנחנו מיד חוזרים. מיד, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים, בינתיים הבנו שגם התקלה סודרה לצופים בפרטנר, שמקבלים את השידור דרך עידן, למי שלא יודע. התקלה הייתה בעידן, מה הפלא? מה הפלא? תם עידן, אפשר לומר. ככה זה עובד פה בישראל, פה הכל. כל מה שקשור איכשהו למשהו ממשלתי, פאק. לא יודע, לא יודע. גם שם דגים. טוב. קודם כל מצטרף אלינו חברי יקר, בוריס אפליצ'וק. אני חייב להגיד לך שאני עוקב אחרי פעילות שלך, והכל בחיוך ובשמחה למען ארץ ישראל, ואני באמת מסיר את הכובע בעניין הזה. היום גם היית בהפגנה, אבל תראה איך זה מתחבר יפה לסרטון שקיבלנו מעדי שרבן מתל אביב בנושא התאגיד. הנה. גדעון סער וחבריו אמרו שסוגרים את רשות השידור, ואז באמת אמרו שסגרו ואין יותר אגרה. אז נכון שאין יותר אגרה, כי לא קוראים לזה אגרה, אבל עדיין משלמים 800 מיליון ואפילו יותר על תאגיד השידור. האם נבחרי הציבור... יענו, ישראבלוף. ישראבלוף. אני זוכר, אתה זוכר את אותו יום שאמרו, מפרקים את האגרית, בכי באולפן, בכי באולפן. כן, את רשות השידור, כן. ראינו את הבכי מסכנים, צילומים. ויום אחרי זה המשיכו לשדר. כן, כן. לא נגמר. כן. עכשיו, באמת, אנחנו לא משדרים, לא משלמים... בניירת, בכיתוב, אגרת רדיו. כן. אבל אנחנו עדיין משלמים אותה דרך הרכב. משלם במס עקיף, תמשיך לשלם את המס. משלם, משלם, אמא שלה משלם. משלמים, חבל על הזמן. ואתה היית היום, בוריס, בהפגנה. היום קפצנו לתאגיד, אני קורא לזה ככה, סיירת, כמה אנשים, זה... לא מצחיק אותך שאתה מפגין נגד עצמך? למה נגד... אתה מממן את זה. בדיוק. אתה הבוס ואתה מפגין נגד עצמך, אנשים לא מבינים את זה, כן, צריך... נכון, וכשרצו... הוא גם הקורבן שגולבים. כן, הבוס שצוחקים עליו. זה הכי מצחיק, כשרצו לפנות אותנו משם, אז אמרו שזה שטח פרטי, וזה השומרים, הם כנראה לא מעודכנים כל כך. הם לא מעודכנים שגם הם משלמים על זה. בדיוק, אז נאלצנו בעצם לעדכן אותם שאנחנו הבעלים, אנחנו מממנים אתכם. ו-900 מיליון שקל, על מה? על התאגיד שהוא בעצם שופר של פרופגנדה שמאלנית, ואפילו מעיז לפטר כמה, ארבע כתבים ימנים, ערכים, מקצועיים, שבעצם שומשו להם כעלי תאנה בעצם, תכלס. בוא, אני לא נכנס לילת הפיתורים, ואני חייב לומר לך שגם אם זה היה שופר של הימין, אני מראש אמרתי, עוד לפני שהדענו לאיזה כיוון השופר הזה, אמרתי שצריך לסגור את הימין. אני אישית, זה מה שאמרתי. אני חושב שזה פשוט ביזיון, שב-121 אנחנו מממנים בכלל ערוץ תקשורת, בלי שאנחנו רוצים. בלי שאנחנו רוצים. אבל למה אני צריך לממן אותו? אני, יש לי שלט, אני אבחר בשלט. זה הכל.
זה הכל. מי שטוב, אני אצפה בו. זה הכל. אתה אגב גם ראש מטה דוברי השפה הרוסית בתל אביב. בתל אביב של הליכוד וכו'. הייתי במערכת הבחירות, בבחירות. בבחירות היית, אנחנו נדבר גם עוד מעט. אתה יודע, לא נשכח את ליברמן וחבריו, גם הם קשורים פה לכל העניינים. אילן. תשמע, אני אגיד לך. כמה אתה שילמת על התאגיד? אתה יש לך אופנוע, זה פחות, לא פייר. האמת היא שאין לי רדיו בתפנוע. לא, לא קשור לרדיו. לא קשור, גובים ממך. אה, גובים בכל מקרה? לא, רדיו, שמדיו, גובים ממך תשלום. עכשיו דיקטת אותי. בוודאי, אני אראה לך. אני לא יודע כמה על אופנוע, אבל 156 שקלים לכל בעל רכב. לי יש, לאשתי יש, לבת שלי ולבן שלי, עכשיו מס הכנסה התקשרו אליי עוד מעט. תגידו לפרגו שתפרוץ למחשב, תדעו מראש, לא צריך לבדוק. תגיד לכם מראש, יש לה אנשים, יש לה את אסי שיחדור למחשבים ויגיד לכם מה מתנהל בתיק, מאוד פשוט. גברת פרגו, תעשי את העבודה. תעשי את העבודה, להמשיך לחדור ולחקור, תעשו את זה. איי, איי. אז אני משלם 156 כפול 4. אתה זוכר את הסקר, לדעתי עשינו בתוכנית הקודמת, עשית סקר, נכון? של מי רוצה לסגור את התאגיד, יצא לך איזה 86% רוצים לסגור את התאגיד, רק 14% רוצים. עכשיו תראה, רוב כזה אין לאף אחד. איך זה יכול להיות? שאלו, הצופים, אני מציע שישאלו את עצמם. בטח 14 היו עובדי התאגיד. כנראה. אבל איך זה יכול להיות שכולנו, כל העם הזה מסכים שהדבר הזה הוא ביזיון, צריך לסגור אותו, יש להם 0% רייטינג, דרך אגב, לדעתי, הם פשוט לא יצאו... לא משנה אם יש להם גם 200%. רגע, אתה צודק, אבל הם יצאו לדעתי כבר, הם יצאו מהרייטינג, הם לא רוצים לפרסם את זה. זה בצדק הם יצאו, כי זה רייטינג שקרי. אבל איך זה יכול להיות? עכשיו, אני אתן את התשובה. עוד פעם, אותה תשובה. לא נעים לי לחזור על עצמי קצת משעמם. חבר'ה, אולי כבר תבינו כולכם, זה הכל עניין של מוקדי כוח. השרים עצמם, ארדן ושר שהיא מזכירה פה, אין להם שום כוח, הם סתם דוגמנים. בואו נבין רגע, זה סתם אנשים, כמוני כמוך, יש להם אותם סמכויות. מוקדי הכוח האמיתיים נמצאים במערכת המשפט, ואצל הוועדים האלה, אצל הסתדרות, אוקיי? עכשיו, לך תנסה עכשיו, אבל יש לנו גם סרטון הסתדרות היום, מתחבר, כן. חכה, אתה תנסה לסגור משהו להסתדרות, כשמערכת המשפט וההסתדרות משתפות פעולה. יש מטריית הגנה מוחלטת לזכויות כביכול של אותם עובדים, שכל אחד מגלגל 50, 60 ו-100 אלף שקל, יש מטריית הגנה מוחלטת מהשופטים. לכן הפוליטיקאים לא יכולים לעשות כלום. גם אם תצביעו למחר למפלגה שתחרות על דגלה לסגור את התאגיד, היא גם לא תסלח לסגור את התאגיד. נכון? כי זו המחלה של המדינה שלנו. אין לנו שום משילות ושום שליטה על המדינה שלנו. עד שאנחנו לא נטיס, נעיף אותם כבר, את השופטים האלה, אותם אנשים, סליחה, את אותם פרקליטים, אותם שופטים, אותם אנשים שלוקחים חלק בחונטה הזו ונקים את המערכת המשפט מחדש, נמנה שופטים אחרים, תחת כללים אחרים, נחזיר את האיזון לרשויות, שום דבר לא ישתנה כאן. בואו נבין את זה כבר. צריך באמת להסתכל על זה בצורה כזאת. נבחר ציבור קל להחליף. למה? כי בסוף יש בחירות. בכל המוקדי הכוח שאתה מדבר עליהם, זה גם חבר מביא חבר, הם מביאים אחד את השני, וגם לא נבחרים על ידי אף אחד. וגם בסוף, כשיש כבר ועדות איתור כביכול, אז זה ישראבלוף, זה אנשים שנותנים לעצמם. כמו שאם אתה מסתכל על זוכה פרסי ישראל, כנס למועצה הציבורית של בצלם, שכל אחד בפלאפון שלו ייכנס, יכתוב בצלם, מועצה ציבורית, זה כל הזוכה פרסי ישראל, מגיל אלמגור ועד, לא, פשוט לא יאומן, אלף בית יהושע. עכשיו, למה זה? כי בין מוסדי התרבות ובתקשורת ובבתי המשפט, זה פשוט אותם אנשים, אותה קליקה שמשמרת את עצמה, לצערי רב, זה גם זחל לצהל, שזה דבר שהוא די מפחיד. זה דיקטטורה שלנו, בדיוק. תסבור, אז אתם הפגנתם שם, ומה יוצא מזה? יוצא מזה, אנחנו, מה שאנחנו עושים, ואני אמרתי את זה גם בהפגנה ביום שלישי, אנחנו מייצרים סדקים. המאבק מתחיל מול המפלצות כאלה, כמו שבעצם כמו שקיימת פה בישראל, שזה בגץ, מערכת משפט, ההסתדרות, זה חומת ברזל, אז צריך לעשות סדקים. הסדקים קודם כל זה להחדור לתודעה ציבורית. קודם כל, הבן אדם שיושב בבית וצופה בנו, צריך להבין שהוא משלם מכיסו, הוא מממן את המפלצת הזאת, 900 מיליון שקל. עכשיו, יש היום מלא הפגנות של עצמאים ואומנים וקורונה, ו-900, קחו את הכסף הזה, תחלקו, פתרנו את כל הבעיה. לא, תנו לעצמאים. תחזרו, אל תקחו לנו. לא. לא צריך, הם לוקחים מאיתנו, אתה יודע, אנשים לא מבינים, שואלים אותי, אם מישהו כתב, זה היה יובל או משהו, כתב תגובה, שאם לא ייתנו להם, אז במילא זה לא ילך למקום אחר. זה לא נכון, לוקחים מאיתנו. לוקחים? זה יישאר אצלי. לא. שיורידו מיסים. שיורידו מיסים. כן, שיורידו מיסים. לא חסר מה לעשות. כן. אוקיי, היום יש משבר קורונה. חסרים כסף בקופה. אז הנה, 900 מיליון שקל, זה בדיוק כסף שאפשר פשוט לתת עזרה למי שצריך. באמת?
וזה בנוסף שאנחנו משלמים אגרות וזה, זה עדיין יורד מתקציב המדינה. צפיר כותב, אבל מה עם האנשים שמעסיקים? מעניין לי את הסבתא, מה זאת אומרת? מה עם האנשים? אתם משלמים שם, צפיר, אתם משלמים לי את המשכורת? תשלמו גם לי. נכון. לא שאני רוצה. נכון, וגם אגב, יכול להיות שתחרות, יכול להיות שגם התחרות אגב תעשה ממש מצוין, יפרידו את התאגיד, ותחנות רדיו יהיו אחד נגד השני. אולי אתה טוב. בואו רגע לפני הפסקה, אני רוצה, בוריס, לשאול אותך, אתה ראית את מה שכתב אלי אבידר? בהחלט, אני רוצה להתייחס לזה. הזיה. הזיה. קודם כל, אני לא חושב שזה הזיה, זה עוד פאזל, עוד חלק בפאזל שבעצם מביא אותנו למסקנה חד משמעית. ישראל ביתנו, מפלגה פוסט-ציונית, ובאמת לא שונה הרבה מהרשימה המשותפת. אלי אבידר קורא... המפלגה, אבל לא מצביעה כולם. הם לא יודעים, הם לא ידעו לאיפה יקחו אותם. בדיוק, הם לא יודעים. חלק מהאנשים בכלל חושבים שזו מפלגה סוציאלית, שבעצם חברתית, שתפתור בעיה לאיזושהי שכבה של דוברי רוסית. חלק בכלל חושבים שמפלגה ימנית ליברלית. הכל הזיה, הכל שקר וישראבלוף, באמת, ברמה הכי גבוהה. עכשיו, אלי אבידר כותב, בעצם קורא לאנשים להגיע להפגנה של הדגלים השחורים, הוא קורא להם להגיע ולהציל את מדינת ישראל מנתניהו. זה מה שהוא כותב. להגיע להפגנה של אנרכיסטים, והוא כותב, גם אני יש שם בבלפור. זה מה שכותב אלי אבידר. הם פוסט-ציונים לחלוטין, זה לא ספק. עכשיו, בנוסף, מי זה עוד אלי אבידר? אלי אבידר, בנובמבר 2019, השגרירות הרוסית עשתה פה אירוע במדינת ישראל. למה? אני לא יודע, באוניברסיטת תל אביב, לכבוד יבגני פרימקוב, יובל 90 שנה ליבגני פרימקוב. רק להזכיר מי זה יבגני פרימקוב. יבגני פרימקוב זה אדריכל של המדיניות הסובייטית, אנטי-ישראלית. זה אויב מושבע של מדינת ישראל. חבר טוב של יאסר ערפאת, חבר הכי טוב של סדאם חוסיין, ומנחה ראשי בדיסרטציה של אבו מאזן, המכחיש שואה, שבעצם קשר את הציונות ותנועה הנאצית. זה פרימקוב. עכשיו, באותה ועידה שהתקיימה לכבודו של אותו איש, כן, באוניברסיטת תל אביב, בין האורחים המכובדים, ישב אלי אבידר. איך זה? עצם העובדה שזה היה באוניברסיטת תל אביב, זה בושה. עצם העובדה שזה באוניברסיטת תל אביב, זה גם... לא, זה מסתדר עכשיו, תל אביב. כן, כן, הקדניה הסובייטית. זה גם באוניברסיטת תל אביב, זה נראה? נכון, אגב, אתה יודע מתי הפעם הראשונה שממש בערו עיניי לגבי ישראל ביתנו? זה שהם נתנו לחמד עמאר, שאני מאוד מעריך אותו כאדם וכנבחר ציבור, אגב, אדם רב זכויות. מי זה? חמד עמאר, מישראל ביתנו, שהוא באמת אדם שאני מאוד מעריך, אבל כשהוא עתר לבגץ נגד חוק יסוד הלאום, אני אמרתי, המפלגה הזאת חצתה את הגבול. היא חצתה את הגבול, ולצערי הרב, הם ממשיכים לעשות איכשהו חי במנדטים. אגב, תושבת הקטנה למה שאתה אומר, אגב, פה ליברמן, ליברמן מפיץ תעמולה, אנטישמית, ברורה, מזעזעת וחמורה. זה רציתי, הוצאת לי מילים מהפה. תוסיפו לזה את הקמפיין האנטישמי בשפה הרוסית, בעיקר של ליברמן. שאגב, גלש גם בעברית, אבל ברמות יותר נמוכות, אבל בשפה הרוסית... ברמות שהישראלים לא רואים, הדוברי עברית. כן, אבל בשפה הרוסית זה פשוט אנטישמיות גרדה. זה משהו נוראי, וזה הציף גל תגובות שבכלל אנחנו נחרדנו. אני באמת, היום, אני באמת מרגיש פה לא בטוח, כי... חיים בתוכנו קבוצה שלמה של נשים שאיכשהו חדרו למדינת ישראל, והם אנטישמים. וחלקם לא יהודים בכלל, צריך לומר, נכון? קודם כל, חלקם לא יהודים, אבל אני לא רוצה להיכנס יהודים, לא יהודים, כי יש לא יהודים שיותר ציונים מיהודים, שהגיעו עם השטיפת מוח הסובייטי, וקונים את התעמולה האנטישמית, האנטי-חרדית הזאת. מסכים איתך. וזה לא עניין יותר. ברור שיש פה בעיה גם עם חוק השבות, אבל לא רוצה להיכנס לזה כרגע. זה לא הנושא, הנושא שהוא הציף את הגל הזה, הוא עשה את זה באופן מכוון. נכון, הוא הצליח. הוא בעצמו אגב יהודי. הוא הצליח. הוא פשוט מבחינה צינית זיהה פוטנציאל, שאם הוא עכשיו ינגן על הרגש האנטישמי הזה, הוא יקבל עוד מנדט, והוא עשה את זה. כן, שני מנדטים אגב. שני מנדטים, אני אגיד לך בדיוק איך, סליחה, אני קוטע. שני מנדטים, למה? מנדט אחד הוא הביא כאילו מהחילונים ששונאים את החרדים, ומנדט, הוא הצליח לשכנע את הקהל הרוסי שלו, שעדיף להישאר אצלו כשהוא יחבור לערבים, כי חרדים גרועים יותר מערבים. זה היה הקמפיין האנטישמי ברוסית, לשכנע שעדיף ללכת עם אחמד טיבי, העיקר לא עם החרדים. וזה מאוד מפחיד. אגב, מתן, הקמפיין הזה שהוא מנסה לשכנע, לפי דעתי עכשיו הוא מנסה לרדת מזה כמה שיותר מהר, כי זה בדיוק מה שפוגע בו. כן. וצריך פשוט בכל אולפן, בכל סטודיה, להזכיר לו את זה, שהוא הלך עם אחמד טיבי, צריך לסלק אותו, צריך לסלק אותו מערכת הפוליטית. רויטל ציון כותבת, חבר'ה, פוס, לרויטל ציון כותבת, מי זה ליברמן, תזכירו לי. אמיר אברמזון כותב אלה, ואדר במה מקום של עמי איילון, הוא שואל. ליברמן כבר מזמן לא רלוונטי, כותבת דלילה מור.
ועוד המון המון תגובות, וצודק בוריס, כותבת סיגלית קטן, ואתה מקבל פרגון. אני חייב להגיד לך, תרשום לך כבר ביומן, אתה פעם בשבוע פה פאנליסט, לא יעזור לך שום דבר, אתה תתרגל לירושלים. אני בכיף. תתרגל, לא דרך הפגנות, אלא כאן לירושלים על פן הפתוח. אתה שלח לי הזמנה, אני ישר... אוהב אותך, בוריס יקר, תודה רבה, תודה שהיית איתנו כאן. הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים לסרטונים שלכם, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו. חברים, רק נתקן אתכם שהתקלה שהייתה קודם, לכל אלה שבקונספירציות, זה לא קורונה, זה לא G5, עננים, ריסוסים. זה לא, זה לא, זה לא. הנה השורה התחתונה, סיב מרכזי של בזק, לא מתפלא, נקרא. לקח כמה דקות לעבור לסיב גיבוי, ונפלו כמה ערוצים, ביניהם 20, 24, 9. אבל הנה, אנחנו לא נפלנו, אנחנו פה. ירושלים אי אפשר ליפול בחיים, אי אפשר ליפול. שלומית, ברניה פרגו תיפול, מנדלבליט ייפול, כושרי הקשרים ייפלו, לאט לאט, כולם ייפלו. טוב, אורלי לב מצטרפת אלינו, לב גדול למען המדינה, ועושים לך לא מעט בעיות, עוד מעט ניגע גם בזה, אבל בואי ברשותך ניקח סרטון שקיבלנו מעמוס רובין מחולון, שדי מחבר אותנו לעניין הזה, הנה. בועז היקר, ערב טוב. כצופה ותיק של ערוץ 20, והכירותי המעטה עם המכובדים שמופיעים אצלך בתוכנית, אני לא מבין איך עדיין המסר מכל המרואיינים ומכל האנשים המכובדים לא מחלחל אל הציבור, והציבור לא יוצא החוץ על הרחובות, כנגד הדיקטטורה שנקראת בית משפט עליון, שמתיימרת להיות הממשלה שבתוך הממשלה. אולי מישהו מהמכובדים שם אצלך יוכל להסביר את זה לצופים. מודה לך. תודה, קודם כל הנה אני מכובד סוף סוף. סוף סוף קיבלנו פה יש כבוד. מחמאות, כן. כבוד אני. אורלי, תשמעי, השאלות האלה את שומעת גם כן לא מעט, גם ההפגנה האחרונה. הציבור שלנו... יש כאלה שמגדירים אותו ישן, יש כאלה שאומרים שאולי הוא חושב שזה לא עוזר שום דבר. אני רואה את זה ממקום אחר, עולמת ניגע בנושא הזה, איך את רואה את זה? את פועלת ללא מעט מחאות והפגנות. אתה נוגע בנקודה מאוד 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 רגישה. מאוד רגישה, במיוחד אצל פעילי הימין. בוא נגיד לך, היום החלטנו לצאת לצמתים. החלטנו מיום שלישי הקרוב, בצומת חולון דוגמה, לעשות משהו ענק. בככה לתת... המון כוח לכל הפעילי ימין בכל הארץ, יתחילו לצאת לצמתים, בדיוק כמו השמאלנים. הרי השמאלנים מגיעים לצמתים, שתיים, שלושה, אבל עושים הרבה רעש והרבה עת בתקשורת, כאילו הם נראים עכשיו 100, הם לא 100. אם אתה רואה את התמונות שאני מקבלת, 2 פה, 3 פה, 4 פה, אבל הם מקבלים חשיפה ענקית בתקשורת, מה שאנחנו לא מקבלים. מתי אנחנו מקבלים את החשיפה? מתי אנחנו מקבלים שמשהו לא בסדר? שעשינו את ההפגנה עכשיו במוזיאון, הגיע, הרי אף אחד לא היה מראה את ההפגנה הזאת אם אדון אברמוביץ' לא היה מגיע. הוא הגיע לשם והוא עשה לנו טובה. בזכותו הראו אותנו בערוץ 12 ובערוץ 13 ובכל הערוצים האלה שלא היו, לא היו מראים אותנו, לא היו חושבים עלינו. הפגנה של 1,000 איש, שהשקענו בה 60,000 שקל מפעילי ציבור, מפעילי ימין, שנתנו שקל בשקל להפגנה הזאת. בתקופת משבר כלכלי. בתקופת משבר כלכלי וקורונה, הצלחנו להביא 1,000 אנשים, הם נועמים מדהימים שבאו לפה, עם אנשים שכואבים, שכואב להם פה, ואני מודה לך בוא שנתת לי פה במה. כי כשאנחנו מגיעים לערוצים של 12, 13, לא משנה מי, נותנים לך דקה. אתם לא צריכים להגיע, אז זאת הבעיה. אבל אומרים לך, בואו, אבל כשאתה כותב איתם, אתה אומר להם. אבל חברים, אני... אני לא שותף לחמיצות שיש חלק מהמפגינים ומהמארגנים. אני חושב שהם הביאו הישגים... אני אגיד לך איפה הבעיה. ככה אני רואה אותה. אתה נכנס היום לרשתות, וגם אני מקבל הודעות, כי לצערי אני מהבודדים, אני אומר את זה לצערי מהבודדים, שמפרסם ב-04-04 הפגנות. נכון. אין לך שום שיתוף פעולה חוץ מזה. כן, בונקר לך. גם לא בתקשורת הימין. בוא נשים את הדברים על השולחן. מי עשה לך פולו-אפ על פרגו? ברור, גלי ישראל וזהו, נגמר הסיפור, פה בערוץ 20. זה לא מעניין אותם. זה אותו סיפור. אבל יש גם עוד בעיה. בתוך ארגוני הימין עצמם, אחד נגד השני. אחד אוכל את הראש של השני, אין חיבורים. מישהו צריך פעם לקחת את העניין הזה ולעשות סדר, לחבר את כולם יחד, כי זה התחיל טוב,
ופתאום זה הלך לכל מיני מקומות. אני לא שם את האצבע לנקודה, למה ומה, זה גם לא משנה. אבל יש לנו פעילים כמו אורלי, יש פעילים נוספים שעושים עבודה, אני יודע, אבי סבן, רם קרמי בוזגלו, אף אחד מהם לא מחובר אחד עם השני. והחבר'ה האלה, כל אחד יודע להביא את האנשים שלו, הם יודעים לעבוד, והבעיה המרכזית מעל הכל, מעל הכל, שאף אחד מאנשי הציבור, בשונה ממה שקורה בשמאל, לא מסייע שאיזה גורם ייתן כסף. ויסייע לארגונים האלה, ויביא מיליון, ועוד מיליון, ועוד מיליון, כי מה שקורה, אתם שם בכנסת, הדגים שרוצים שיפגינו בשבילם, תתחילו להזיז את ה... אתם יודעים את מה, אתם לא עושים כלום. אתם הרי יש לכם קשרים ככה, כמו שאהוד ברק, כמו שהחבר'ה שם עושים, תביאו. מאוד חשוב, וגם שנייה רק להסתכל גם על החצי הכוס המלאה, ויש כזאת, והיא מאוד מאוד חשובה. תראה, בהפגנה האחרונה בתל אביב, נעמה חברת כנסת, שהיא חברת עבדה לבחירת שופטים. נכון. כלומר, בואו, בסוף המחנה הלאומי כמעט שנתיים מצליח לייצר כל שבוע, כל שבועיים, לכל יותר כל שלושה שבועות, הפגנה של מאות אנשים. לכל הפחות כמה עשרות ועד למאות. והיו גם הפגנות של אלפי אנשים, בין אם זה בגורן או בין אם זה בתל אביב, וזה הישג מדהים. כי כמו שאתה אמרת, בשמאל צריך להבין שהגרעין שמקבל משכורות, כן, מעשרות הארגונים שלהם, הוא אדיר, הם מתחילים הפגנות באלף איש. ולכן המחנה הלאומי הצליח באמת לייצר טיקט פוליטי מהמאבק עם בגץ. זה לא היה. תנועת אם תרצו מלווה את המאבק נגד בגץ מעל 2014. בהתחלה היינו כלום אנשים. אבל עדיין אתם יכולים יחד איתכם ועם כל הפעילים עם אורלי ואחרים להביא 20-30 אלף איש. כן, אילן. אני רוצה לומר, אני רוצה להציף משהו אחר פה. בעיה מאוד מרכזית לדעתי. אני חושב שהבעיה המרכזית דווקא היא בימין יותר. ואני מדבר כרגע על אפילו הפוליטיקאים של הימין והפוליטיסטים של הימין והעיתונאים של הימין. אצל הימין בכלל יש איזה מין גישה מתרפסת כלפי השמאל. אתה יודע, אני באתי מהשמאל ואני פגשתי הרבה ימנים שאמרו לי, תשמע, טוב שבאת מהשמאל, כי אנשים מהשמאל הם הכי חזקים, אין להם את רגשי נחיתות האלה מול השמאל. וזה נכון אגב. הימין פה בארץ, לא יחשבו שבאתי מהשמאל עכשיו. הוא חושב תמיד. ימין קשר. אני אומר, הימין בארץ. מאז המכתב, כן. והימין בארץ, אתה לא מדבר עליך כמובן, הימין בארץ חושב שהוא נחות באיזושהי צורה מהשמאל. אני רוצה להגיד לכם, רבותיי, הימין הוא לא חושב שהוא נחות. הימין הוא פחדן. רגע, אבל למה? הוא פחדן, הוא לא חושב שהוא נחות, הוא פחדן. אז אני אומר לכם משהו, רגע, בואו נעשה סדר. האנשים הכי טובים פה בארץ זה אנשים מהימין. נכון. אוקיי? האנשים מהשמאל שלוקחים את הכתרים כאילו ונשבים באולפנים, שותים, הם אנשים הדקדנטים, הם אנשים הרקובים. אז תראה אותם בהפגנה, תראה איך הם נראים. רגע, שנייה, אבל מה קורה? בגלל זה, העיתונאים של הימין, אני רואה, תשמע, אני ממש מזדעזע. כל הפובליציסטים של הימין, אפילו עיתון ישראל, אפילו עיתון כמו ישראל, בלי שמות, אז לא רוצה שמות. לא מפסיקים לי, אתה יודע, יש איזה קטע כזה, בוא נהיה ילדים טובים, בוא נכבד, מן הדר ז'בוטינסקאי כזה. רבותיי, אתם לקחו לכם את המדינה, עוד שנייה מציפים אתכם במאות אלפים של מוסלמים, תגידו, איפה אתם נמצאים? אנחנו צריכים להתעורר, כולנו, לצאת לרחובות. עכשיו, אני רק מזכיר לכם שעל קוטג' פה, על קוטג', התקשורת הוציא 400 אלף איש. רבותיי, אנחנו לא שולטים בתקשורת. אם היינו באמת שולטים בתקשורת, עכשיו היו 600 אלף איש בחוץ. כי הדברים שנעשים פה הם מיליון איש בחוץ. זה שאנחנו לא שולטים בתקשורת זה בין השאר, כי יש בימים כאלה שמתארחים בתקשורת הזאת. בסדר, אבל אנחנו... כולל חברי הכנסת שלנו. נכון. כולל חברי הכנסת שלנו. גלנטים וכאלה, שאם כבר הם עושים, אז הם באים בלייב ל-12. למה גלנט? למה? אתם יודעים לצעוק לפני הבחירות 12, אבל אתה בא קודם כל אליהם. ככה אתם נראים חבורת פחדנים דגים. זה כל מין, עשי טובה, זה כל מיני כיסאולוגים כאלה, גם הגלנט הזה, ואני יכול להגיד לך, הליכוד מלא בכאלה אנשים, שכל היום בודקים איזה כיסא הם יקבלו, זה מה שמעניין אותם. אתה חושב שהם לוחמים בדברים האלה? גלנט אני זוכר ספציפית, עם גדעון סער, ארדן, אני זוכר אפילו אנשים ממש במרכז, אמרו, מה זאת אומרת? כל מה שבגץ אומר צריך לקיים. מי שאומר את המשפט הזה, מחר בבוקר צריך לזרוק אותו מהמערכת הפוליטית. אסור שישאר עוד שתי דקות. אנחנו צריכים כאן פוליטיקאים עם מבט של קמיקזה בעיניים, שהדבר היחיד שמעניין אותם זה לפרק את מה שראינו. הדבר היחיד שצריך לעניין אותם זה הנבחרי הציבור ששלחו אותם. נכון מאוד. נכון, זה מה שצריך לעניין אותם. העם רוצה לסלק אותם. אז מה קורה לנבחרי ציבור? למה הם לא מגיעים? למה הגרון שלנו היה צריך לצאת כדי שארבע חברי כנסת יבואו להפגנה? אורלי, כי הם לא סופרים אותך ואותי ואת הבוחרים שלהם. חלק כן וחלק לא, ואני חושב שזה בדיוק הנקודה שבאמת אני חושב שההפגנות האלה שגם אורלי הובילה וגם חברים אחרים הובילו
כאילו, בואו, באמת הם עשו משהו שפעם לא היה. היום לבוא ולומר, היום לבוא ולומר, אם נבחר ציבור לא יהיה ישר קו איתנו, הוא לא יהיה נבחר ציבור, זה פעם לא היה, זה דרמטי. ועובדה, בואו, מיקי זוהר, אמיר אוחנה, וגם גדעון סער. אנחנו אוהבים לצאת כאן עם תשובות ועם מעשים ועם פעילות. יש פה גם סוג של הפחדה, תרשה לי רגע בועז. גם בחצי מילה, כי אנחנו צריכים לסיים. כן, אין בעיה. יש פה סוג של הפחדה על פעילי ימין. היום, אני יודעת, בוודאות, אני רואה את התכתובות אצלי בקבוצות, זה לא 2-3 קבוצות, זה עשרות קבוצות. יש פה הפחדה נוראית, נוראית, ברגע שרואים את בן כספית, בתקשורת, בעיתונות, מה הוא אומר, מה הוא זה. שוב, אנחנו חוזרים לאותו מעגל, אל תיכנסו למעגל הזה, וגם בתוך המעגל הזה גם צריכים להיות חכמים, צריכים לדעת איפה לא לגעת, יש פעילי ימין עם מנדלבית, כל הסיפור, גם זה צריך לדעת להפריד ולא להתעסק בו. אני רק רוצה כאן, בקריאה אליכם, ארגוני הימין, כל מי שמארגן מחאות וכל אחד עם הקו שלו, אני מוכן להזמין אתכם לארוחה. שבו יחד, תסגרו את הנושא הזה ביחד, תעבדו יחד, תפעלו יחד. הפגנות לא יהיו של 500 איש, הם יחזרו להיות 5,000 ו-10,000 ו-15,000 כמו במוזיאון. אני מניח אורלי שאת גם מרימה את העניין הזה ומקבלת אותו. כולם צריכים לשבת יחד, נפעל ונדבר איתכם במהלך השבוע כדי שתתחברו יחד. למען עם ישראל. אורלי, תודה רבה שבאת אלינו. תודה בוא. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, בהפסקה שרתי קצת, והציעו לי לשיר כאן מתן ואילן לפני מחאות השמאל, ככה הם יברחו. רעיון טוב, כן. רעיון טוב. ילו אותך לבמה, כן. תיתן איזה שיר עם ריקוד. כן. זהו, כבר לא... הזמיר הגיע. כן. את הזמיר. טוב. בסדר, אנחנו ממשיכים. לפני זה אני רוצה מילה שלך, דיברנו על זה קודם, על הנושא של אפרים שמיר. בזמן שאתה תדבר אני אבדוק, אבל בבוקר בדקתי, או בצהריים בדקתי, הפוסט הזה עוד לא הוסר על ידי חברת פייסבוק, כי לא כתבת שאינם פלסטינים. היית כותב, אם הוא היה כותב אינם פלסטיני, זה היה מוסר מיד. אבל כשהוא קרא לראש הממשלה לפגוע בו על הפסיכופת הזה, זה עוד לא הוסר, אפרים שמיר, כן. צריך, תראה, מה שאפרים שמיר עשה, הוא פשוט, בואו נעשה את זה פשוט, זו הייתה קריאה ישירה לרצח של ראש הממשלה. וגם אשתו עוד קודם. דרך אגב, הוא קורא לרצוח את משפחת ראש הממשלה. האדם הזה חייב לה לשבת בכלא. תקשיב, האדם הזה חייב לשבת בכלא וגם שנים ארוכות. עכשיו, ברור לחלוטין אגב, שמערכת המשפט והמשטרה ינסו לחפף את זה, ולטייח את זה ולשחרר אותו. למה? כי הוא שייך לצד הנכון. אנחנו יודעים איזה צד הוא שייך. אז אני כבר אומר פה עכשיו, אני אומר את זה גם למשטרה, ואני אומר את זה גם לפרקליטות וגם לשופטים. אני אישית מגיש תלונה נגד אפרים שמיר למשטרה מחר בבוקר. אני היום כבר דאגתי שכמה אנשים הגישו נגד האדם הזה תלונות למשטרה, בנוסף לתלונה שהגיש ראש הממשלה נתניהו. אנחנו נשתף פעולה ביחד, אנחנו נבקש תגובות מהמשטרה כל הזמן. יותר מזה, אנחנו נעקוב בדיוק אגב. מי הבן אדם שמנסה לסגור את זה, אנחנו נחשוף אותו, נחשוף את אותם אנשים הפרקליטות. אני רוצה לראות את כל השרשרת הזו, איך היא עובדת. האיש הזה הולך לכלא. אפרים שמיר, אתה הולך לכלא, ואנחנו נדאג לזה. ואתה תשב שם כמו שצריך. ומי שינסה להגן עליך, אנחנו נבוא איתו חשבון. אני רוצה, ודום שנה באיזה מערכת הוא יהיה, שזה יהיה ברור. אגב, ההסתה הזאת היא באמת יוצרת... הפוסט שלו עדיין לא נמחק דרך אגב, לא נעצר, לא כלום. כולה ראש ממשלה. וכולם מקטינים ראש. כי אתה שואל את עצמך איפה המשטרה עכשיו. אתה מסתכל, אגב, על כל החברה, ימין ושמאל. בסוף, מה שזה יוצר, זה לא רק... מדברים על משבר אמון בין החברה למערכת המשפט. משבר אמון בין החברה לגורמי האכיפה. בסוף זה מה שיוצר אנרכיה. זה דיקטטורה. כי האדם הפשוט, מה הוא אומר? הוא אומר, תראה, עושים איפה ואיפה. אז למה שאני אכבד את החוק? למה שאני אכבד את השוטר? למה שאני אכבד פסיקת בגץ? או פסיקת בית המשפט השלום? זה לא משנה. ומה שזה יוצר זה שכבת אזרחים שאין להם אמון, ולכן אין להם מוטיבציה לכבד את החוק. ואם חברה, כל חברה, מתחילה להתעלם מהחוקים שלה, אז זאת קריסה. אתה מפסיק לעצור באור אדום, אתה מפסיק לעצור... נתן, תסלח לי, אתה קצת עדין מדי. מדובר בדברים הרבה יותר חמורים מאמון. אין, כל השקר הזה של האמון זה שקר. רבותיי, זו דיקטטורה, תבינו. אין מה לתת אמון, לא תחפש את האמון שלך בכלל. היא דורסת אותך. עכשיו, הדיקטטורה הזו, אם, בוא תנסה להגיד, איך אתה תדע איפה הכוח? אתה יודע שמבחן נורא פשוט. לך תזרוק נעל על שופטת. תזרוק עליה נעל. תקבל 3 שנים בכלא, אתה יודע? נכון. אתה תקבל 3 שנים. היה מקרה. קיבלו 3 שנים על זריקת נעל על בייניש. אוי ואבוי. מישהו זרק עליה נעל. דרך אגב, אתה יכול לקרוא לרצח ראש ממשלה.
יושב האפרים שמיר הזה לא פעם ראשונה וקורא לרצח ראש הממשלה. יש עוד אנשים שקוראים לרצח, שום דבר לא קורה. סלב. שום דבר. כן, הוא נהיה מפורסם, כולם מדברים עליו. טוב, קצת תגובות, אורית לוי כותבת, מחזיקה לך אצבעות שזה יצליח, בוא, ספר לנו מי הגיע לארוחה, האיחוד הימין הזה, אנחנו נפעל ביחד, מתן. אני אשמח. גם אתה תצטרף לעניין הזה, אנחנו ניצור קשר עם האנשים, נזמין אותם לפגישה, נגמרו המשחקים, אנחנו נלחמים, כמו שאמר אילן, על החיים שלנו. אנשים לא מבינים את זה. חיים של הילדים שלנו. שלמה חן, אני קורא פשוט תגובות ברצף. שלמה חן, זהו, שתי דקות, בוריס, דקה וחצי, אורלי, ממש לא רציני. וואלה, תסתכל בשידור החוזר, היו 13 דקות. 13 או רבע שעה בערך. זה פשוט רץ מהר. טוב, מה עוד? מה עוד תגובות? אפרים שמיר, הרבה תגובות על אפרים שמיר. אמיר אברמזון שלנו, אני אומר שלנו, כבר חלק בלתי נפרד מהתוכנית, כותב, הגשתי תלונה נגדו במשטרה לסתה לרצח. להעביר את התלונה, את מספר התלונה לאילן ציון, כבר העביר לך? אני רואה שהכל מתקתק, לא צריך אותי פה. רות כביר כותבת, בועז, מה זה? התוכנית שלך קצרה מדי. הוספנו רבע שעה היום. עוד רבע שעה. טוב, נשדר גם בדרך הביתה, נפתח פייסבוק לייב. מה עוד? מלכה שוורץ כותבת, אסור שיהיו משחקי כוח בימין, כולם יחד להציל את המדינה. אורלי, כל הכבוד, היא כותבת, אורלי שהייתה כאן, אילן ובועז וכולי, ומתן. תודה רבה לכולם. נתן זאבי גם מוזכר כאן בעניינים האלה, אבל אלה כאלה שנראה לך שהם מחפשים את ה... שידברו עליהם, ככה זה נראה. לא אוהב כל כך לדבר על זה, אבל הנה עוד נושא שהזכרת אותו ככה קודם, שאנחנו בגללו תקועים, נושא ההסתדרות, עורך דין יעקב כהן, מצלכם, אם תרצו. הנה. ערב טוב בועז וכל החברים באולפן. כאן עורך הדין יעקב כהן. מרבית הוויכוחים בחברה הישראלית נובעים ממעורבות יתר של המדינה בחיי האזרח. קולקטיביזם כלכלי וחברתי. אבל הבעיה הכי גדולה היא ארגון שלתפיסתי הוא ארגון טרור כלכלי, וזה לא אחר מאשר אותה אגודה עותמנית מושחתת, ההסתדרות. במשך העשור וחצי האחרונים, ממשלות ישראל לא עשו כלום על מנת לטפל בבעיה, כלום כמעט. ודווקא עכשיו בתקופת הקורונה הייתה הזדמנות פז, כי דווקא הנשק הכי חזק של ההסתדרות וכל הוועדים האלה, נשק ההשבתה לא היה אפקטיבי. גם ככה הנשק בקושי עבד ואנשים היו בבתים. אבל כלום לא קרה. ולהפך, המדינה נכנעה להסתדרות שוב פעם לפני שבוע. אז ברצוני לשאול אותך, מדוע ממשלת ישראל לא מכריזה מלחמה במלחאות על אותן ארגונים? כן, רגע לפני שניגע בזה, אלי חג'בי כאן כותב, לא מספיק שעה ורבע, שעה וחצי לפחות, או שעתיים. רותי כותבת, נשמח אם תאריכו בעוד חצי שעה. חייב לספר לכם, בזמן שהסרטון על המסך, כותב לי מישהו מתוך... הניהול הטכני בערוץ, אתה ממשיך עוד שעה, צריך להמשיך עוד שעה היום, אז... חושבים שמפחדים אותי, כתבתי סבבה, זורם. לא, בדיחה, בדיחה, אל תהיה. נבלו, זורם להם, אילן, ההסתדרות. תראה, קודם כל, אני מסכים עם לחלוטין עם העורך דין שלכם. יעקב כהן. כן, צודק לגמרי. איש יקר. אני אהבתי את הביטוי ארגון טרור. ארגון טרור כלכלי. אני מאוד אהבתי את הגישה הזו. תראה, ההסתדרות זה ארגון מושחת לחלוטין. בואו רגע נבין. הוא מגן על אנשים שהם מרוויחים משכורות של 50, 60, 100 ו-150 אלף שקל בחודש. כן? ולצורך זה הוא משתמש בהמוני בית ישראל כדי להגן על אותם אנשים. זה בעצם הסיפור של הארגון הזה, אוקיי? עכשיו, הארגון הזה, זה לא ש... ודרך אגב, בזמן שאנשים מקבלים 100,000 שקל בחודש, יש אחרים שמחטטים בפחים. אין להם כסף, סקנים שאין להם כסף לקצוות ולנכים וכולי ודברים כאלה. זה פשוט מחריד הדבר הזה, אוקיי? חלק גדול מהכסף הציבורי הולך למשכורות מטורפות של אנשים במגזר הציבורי, למשכורות מטורפות, לפנסיות התקציביות אדירות, ואיך הם עושים את זה? הם עושים את זה באמצעות השבתות, בייחוד במגזרים החיוניים. לגישתי, צריך בכלל לאסור לחלוטין על כל השבתה במגזר חיוני. עכשיו תקשיב, האנשים האלה גם לא יצרו, לא מייצרים שום דבר. זה לא שיש לך איזה עסק שאתה יכול להיות בסיכון. אתה לא מייצר כלום, אתה מקבל משכורת מטורפת, מקבל קביעות לחיים שזה בעצם מתנה של מיליונים, גוזל את הכסף מאנשים אחרים בציבור שאין להם כסף, וצריכים לעמוד באיזה צומת לקושש קצת כסף. זה הארגון המושחת הזה. עכשיו, איך הארגון המושחת הזה מצליח לפעול? כי הוא מקבל מטריה והגנה כל הזמן מערכת המשפט. יש איזה מין ערך יסוד כזה כביכול, הזכות לשבות, בכל מצב, למה מי מציא את הערך הזה? מה פתאום? אם אתה מקבל אדוני עבודה, ואתה עובד במגזר חיוני, אתה לא צריך בכלל לשבות. תגיד תודה שאתה עובד שם, ואם אתה לא מסוגל, צריכים לתת לך ביתה ולך הביתה. נמצא מישהו אחר, או שנצמצם את התפקיד שלך. יש לנו מגזר ציבורי שמן, סליחה, שגוזל סכומי עתק מהציבור, וזה חייב להיפסק. זו מערכת שהגלגל שלה מביא אותך, מביא אותם לשבות, כי הוא בעצם נותן להם את האפשרות, כן? לעשות מה שהם רוצים. נכון, נכון, בדיוק. לכן אני לחלוטין תומך בדברים של עורך דין שלכם.
כן, תשמע, קודם כל, הוא גם אמר משהו, הוא התייחס גם למושג. בוא'נה, השתלטתם עלינו, אם תרצו, קופץ לי פה בכל מקום, מה קרה? אנחנו באים מכל מקום. חשבונית תקבל אחרי הזה, מה אתה חושב פה? ערוץ 20, זה לא... כן. תוכן שיווקי. תוכן שיווקי. תראה, תשים לב, קודם כל, מה שהוא אמר על האגודות האוטומניות. אגב, מי שלא יודע, האגודה האוטומנית זה מושג, זה מ-1909. יש 10,000... כן, אוטומני, כן. פשוט לא יאומן שעד היום לא שינו את זה. עכשיו, כל מוסד במדינת ישראל שאתה קצת חושד בו, אתה בודק את זה, הוא אגודה אוטומנית. כלומר, אין שם שקיפות, אין שם פיקוח, אתה לא יודע מה קורה שם, אף אחד... זה לא כמו עמותה. האגודה האוטומנית, למשל, לשכת עורכי הדין, זאת גם אגודה אוטומנית. אוניברסיטת תל אביב, סובייטים, גם אגודה אוטומנית. ופה, שם זה המשכורות באמת הגדולות, שם זה השחיתות, כי האור שמחטא לא נמצא, לא קיים, אנשים עושים לביתם, אתה לא יודע מה הם גנבו ומה הם לא גנבו, כי זה הכל מוסתר, זה הכל מתחת לשולחן. ופה, אגב, תמיד אני חושב על זה, שהמילה להחטיא והמילה חטא, זאת אותו שורש. למה? כי זה החטא הגדול של נבחרי הציבור שפחדו לדפוק על השולחן. לדפוק על השולחן ולפרק את אותם אגודות אוטומניות. זה פשוט מטורף, כן, שהכסף שנגנב מהכיסים שלנו, הולך לדברים האלה. סיכמנו כבר שאין להם כוח לפגיע הציבור, נבחרי הציבור. הכוח נמצא במערכת המשפט, שגנבה לנו את הכוח, מה עוד לא ברור? פה... הם מפחדים, תראה, הם מפחדים מהצל שלהם ובודקים כל הזמן בית המשפט אומר. בגלל זה הם גם לא מדברים ולא יעשו שום דבר. וגם עוד בחירות ועוד בחירות הם גם לא יעשו שום דבר. עד שהעם הזה יקום, לא בגלל מחאת הקוטג', יקום בגלל הסיפור החמור שמתחולל פה כרגע. נכון. של מערכת משפט פוסט-ציונית מסוכנת ביותר, כן. לא יקרה שום שינוי, אבל, זה חייב נכון, לקרות אבל, הדבר הזה. השינוי באמת הגדול שקרה פה עם בגץ, ובכלל עם הדיפ סטייט, עם מערכת המשפט, זה שהציבור פקח את עיניו. הציבור הופך את זה לטיקט פוליטי. עכשיו, נתניהו יש איזה משפט מאוד מפורסם, שהוא אומר, פוליטיקאים מובלים על ידי רעיונות. בסוף מי שהוביל את הרעיונות, מי שהרכיב את נתניהו בכלל נמר הזה שנקרא מאבק בבגץ, זה הציבור ובגץ בעצמו שהכריח אותו. עכשיו, אגב, בעין הזה, המון פעמים אני מאוד מודאג, שנתניהו ידע המון פעמים לא ליצור עימותים, אבל יום אחד יהיה פה ראש ממשלה אחר, לא משנה מי זה יהיה, והוא ייכנס לתוך מלחמת עולם בכל הגזרות. בין אם זה בגץ, ובין אם זה הבדואים בנגב, ובין אם זה הערבים בגליל. אותו ראש ממשלה שיהיה, פעמים, תקשיב, גם אותו ראש ממשלה... אנחנו דחינו את הקרבות האלה. אבל מתן, גם אותו ראש ממשלה שיהיה לא יוכל לפעול, כי הוא ייכנס לאותה משבצת שנתניהו לא יכול לפעול בה. אלא אם כן... אנחנו חייבים קודם כל לעשות טיפול שורש... נכון. בכל מערכת המשפט. אבל פה נכנס... הנבחרי הציבור... סליחה, פה מי שנכנס לתמונה זה אנחנו, העם, הריבון האמיתי. נכון. כלומר, אם אנחנו נמשיך לגמול לנבחרי הציבור שמאשרים איתנו קו, אז יגיע, תראה, בסוף מיקי זוהר, הוא בנה את הקריירה שלו על העדת העם בנושאים האלה, קנה לגבי אמיר אוחנה, קנה לגבי מאי גולן, קנה לגבי... אבל יש רק שלושה בליכוד שמדברים כרגע, על להילחם את המשפט. איפה כל האחרים? כשאני מסתכל, אבל שוב, לבנה לבנה, אני כן רואה איזשהו שינוי, ואני מאוד מכבד את זה, אני מקווה שזה ימשיך. ניר אייסמן כותב, אילן, מה שאתה אומר בעצם זה, בעצם הבחירות, שבעצם הבחירות זה סתם בלוף. זה נכון. נכון לרגע זה. במתכונתם, בתוצאות הנוכחיות. נכון, נכון. ואנחנו נצטרך בגלל זה, עדיין יש איזשהו כוח בכנסת, יש כוח. הכוח הזה אבל חייב להיות מותנה בזה שאנחנו פשוט נעיף כל חבר כנסת וכל שר שלא ילך בטירוף בשביל לספרק את מערכת המשפט ולהרכיב אותה מחדש, ואז כאשר יהיו בבחירות הבאות נוכל כבר להעביר חבילת חוקים, אולי גם ממשאל עם, נוכל להחליף את כל המערכת הזו, ואז כשתקום מערכת מאוזנת פתאום יהיה לנו ראש ממשלה שיוכל להציל אותנו מכל הצרות האלה. כן, צביקה מבלגיה וגם מי יודע לנו כאן הערב יורם משוודיה, לקחנו גם כמה סרטונים שהגיעו מחול, מחר אנחנו נראה את הדברים שלכם, יש המון סרטונים שאנחנו מקבלים, אתם רואים על המסך, חברים את המספר, שלחו לנו סרטון, 20 שניות, 30 שניות, שכששתם בחמש שניות לא מחייב אתכם, אתם יודעים, תשלחו לנו סרטונים, הנושא שאתם רוצים שאנחנו נדבר עליו, זה עובד יפה, אנחנו מקבלים המון דברים מעניינים, ויש כבר ספקים קבועים כבר, צופים קבועים שככה פותחים עוד ועוד נושאים, יש לא מעט חומרים יפים, תשלחו חברים, אנחנו בסופו של דבר מתייחסים לכולם בנושא הזה. חשוב מאוד, בדקה האחרונה רק נזכיר את העניין הזה של שלומית ברנע פרגו, נמשיך לעסוק בעניין הזה גם מול חברי כנסת, מול השרים, מול מי שצריך לפני יחד גם כן אילן למשטרה, נשאל שאלות. איך לא נרד מהסיפור? לא נרד מהסיפור הזה. שיהיה רגוע, אנחנו נעקוב אחרי זה. וכל מי שכותב לנו... ימצאו איתו את הדין עד הסוף. כל מי שכותב לנו כאן צווי איסור פרסום, זה לא העניין, כבר חשפנו את העניין. יש שם עוד דברים עסיסיים, ויש גם נושא עסיסי מאוד, שאותו לא נפרסם, כי זה כבר... אתם יודעים מה לנו מר אפילו.
לא נאמר אפילו. מתן פלג, תודה רבה. תודה רבה, גם לך כל הכבוד, להמשיך ולא להרפות, בכל הכוח. אין מה להרפות, אחרי מדינה שלי, אם נרפה, לא נהיה. נכון. יש כבר חור בסירה, אנחנו עכשיו עוצרים לפני שכולנו נטבע. אמיתי. אין סיכוי שנטבע, אנחנו חזקים, רק צריך, תמיד יש לנו את המאמורות האלה. עורך דין אילן ציון, תודה רבה גם לך. אז. תודה לכל מי שלקח חלק בתוכנית, אנחנו נהיה כאן גם אחר עם האולפן הפתוח, הסרטונים שלכם, התגובות שלכם, הכל שלכם. זו השורה התחתונה. כאן מירושלים בירתנו הנצחית והשלמה, לא לשכוח. המשך צפייה מהנה, ולילה טוב מירושלים.